דבר נוסף, דיברנו כרגע על ארבע קבוצות, ארבע מדרגות, אבל יש קשר. יש לנו כלל אחד. בגשמיות, כלומר בחומר, יכול להיות הפרדה בין חלק מסוים לחלק השני. אבל בתוכן המהותי הפנימי אין הפרדה. ואני אסביר דקה אחת כדוגמה מנושא שלכאורה הוא אחר. אנחנו יודעים שזה אפילו שיר שהרבה שרים אותו, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. ורבי עקיבא הוא טבע את המטבע, זה פסוק מהתורה, שיש מצווה לאהוב כל אחד מישראל. מה? למה אני צריך לאהוב? ואיך אני יכול גם להגיע למדרגה שאני יכול לאהוב כל אדם מישראל? רבנו הארי, גדול המקובלים, כותב דבר פשוט. ואהבת לרעך כמוך, אם תצא מהגוף שלך, מהדלת אמותיך, מהאינטרסים האישיים שלך, מתוך העצמיות והאנוכיות שלך, תתחיל לאהוב את כולם. ואתה תרגיש הרבה יותר טוב. אתה תרגיש הרבה יותר שמח, עם סיפוק. ואיך? כשאנחנו נתבונן ונדע שנשמה זה לא דבר גשמי, זה אור. וכמו שאור השמש יכול להאיר לכל חצי היבשת, לכל הבתים, לכל השדות ולכל המבואות והמסדרונות והמסלולים, זו אותה שמש, והאור הוא אחד, אלא שהבתים הם חלוקים זה מזה. כך הנשמות של כולנו, כולנו, שלי ושלך ושלך ושלו, באו ממקור אחד, מתחת כיסא הכבוד. יש שם מקום שהוא כמו שמש, שמשם היא זורקת את הקווים כמו לוויין שמוריד ערוצים שונים. אז יש לכל אחד את הערוץ שלו, שהנשמה נמצאת בתוך גופי וגופך וגופך וגופו, והם כולם באים ממקור אחד. וגם שוב אני חוזר לספר איוב. איוב אומר, הלא בבטן עשני עשהו. איוב אומר, אני מרחם על כל אדם. ואפילו השפל ביותר, אפילו המסכן ביותר. מדוע? כי בבטן עשני עשהו. ושוב, הפסוק לא פשטי, אני לא יכול להסביר. לא נולדנו שנינו מבטן אחד. לכל אחד יש אמא ביולוגית אחרת. אבל איוב מתכוון לזה שהשכינה הקדושה, שממנה באו הנשמות שלנו, שהיא נמצאת תחת כיסא הכבוד, שהיא כיסא הכבוד, ומתחת הכיסא של הקדוש ברוך הוא, משם חוצבו נשמותינו, אז היא האמא שמחברת את כולנו. ואם אנחנו חושבים על זה, אנחנו מתחילים להבין איך מגיעים למדרגת ואהבת לרעך כמוך. כי מה שמחלק ביני לבינך זה רק גוף שונה. זה תכונות אחרות, גנטיקה אחרת. איך שתרצה תגדיר את זה. זה לא משנה מה. אבל בנשמות, ברוחניות הפנימית, אנחנו גוף אחד. ואפילו לא חולק לחלקים. לנו זה נראה כחלקים. מכאן אנחנו מגיעים גם לאחדות הבורא. להבין מה זה אחדות הבורא. שהבורא הוא אחד. איזה פסוק אנחנו אומרים כל יום, פעמיים, פעם בבוקר, פעם בערב? שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זה אותו השם שנמצא אצלי, הוא נמצא אצלך, אותו השם שיהודי באוסטרליה מתפלל אליו, אותו השם שיהודי בתאילנד מתפלל וקורא לו. אפילו שפה יום ופה לילה, שם שבת וכאן חול, כאן ערב כיפור ושם מוצאי כיפור, אבל זה אותו אלוהים. אז כך מגיעים לאהבת ישראל, וכך מגיעים גם לאהבת השם. זו הייתה הערה בסוגריים, כדי להבין את התוכן הרוחני. הווה אומר,
כל ההפרדות והגופים שונים והחילוקים שאנחנו מוצאים בחיים זה רק בדברים הגשמיים. כמו שיש לי מתכות שונות, יש מתכת ששמן זהב ויש כסף ויש נחושת ויש ברזל ובדיל ועופרת וכו'. אבל המהות הרוחנית היא מתחברת. כשהיא באה לכלים היא מתחלקת, ובהתאם לכך הכלים משתנים, אבל בפנימיות זה אחד. כך זה בדומם, כך זה בצומח, כך זה בחי, וזה מתחלק לקבוצות. עכשיו אנחנו מתחילים להבין שגם הבעלי חיים יש להם איזה מדרגת נפש מסוימת, וכך גם לבני האדם, וכמובן זה הולך ועולה יותר.